בקיצור, אני אקח את מדגיפ. עכשיו שימו לב, לא רק הפוקימונים שלי יוצא הם רנדומליים, הפוקימונים שיש בשדות והפוקימונים שיש ליריב שלי משתנו בכל קרב שיש לנו. עכשיו תראו, אתם זוכרים את שני השמות של זה? אוקיי, לך אני אקרא. אני אקרא לך. כאן. כן, סליחה אם אני עושה סיגיות כתיב פה ושם, האנגלית שזה לא הכי בעולם. מד. טיפ. מה טיפ? אוקיי, תגידו לי עוד שמות, אוקיי? בוא נראה. הוא לקח, אתם זוכרים היה שם את כן, גליילי, ככה קוראים לו, גליילי. שכחתי. אתם רואים? עכשיו הוא יהיה למקרב. היי, ליעד, בוא נילחם, יא! אוקיי, בוא נראה. והפוקימון שיש לו... אוי! את אפילו לא מהגרסה הזאת, מה אתה עושה כאן? אוקיי, לא, כן, גם משהו כאן שנראה לי רנדומלי, אני לא בטוח אם עשיתי את זה או לא. זה שהתנועות רנדומליות. אני עכשיו מדגיפ, כאילו עם פוקימון מים, אני יכול גם להציע לי ביטוט. סופר אפקטיב, ויש לו פריז. אוקיי, עכשיו לעולם לא. צא פה כדור, ללחוץ על הבי. צא פה כדור. צא, קדימה, כן. יש! יש לי דרך שלא קוראים לו. אני עד עכשיו די נהנה מזה. אוקיי. יש לנו את הקרב מול גרי, אז אני אומר, כן, אני אומר. בואו נשתמש בפוקימונים שיש לנו. אוקיי, עכשיו תראו. נכון, קודם כל היה לו את זה, עכשיו בוא נראה את הפוקימונים שלו עכשיו. אוי, לא. מה, למה יש לך את אולטרה רוג'? אולטרה רוג'. אתה חיסלת לי את שיקוריטה. Oh, you're dead now, bitch. היידרו קאנון! כן, תזכור מה? אתה זוכר משהו? את הפוקימון אש! אבל יש מתקפת מים מטומטם קטן. כן, תמות. It's a freaking critical! מי? מדגיפ עלה על המאה 10. יופי לו. מטל סאונד. מה זה? ראיתי רמה 11. מה יש שם בו? אוי. אז תראי התפתחות של טוגפי! כן, טוגצ'י! אוי, אני סתם מאוד שערה שזה מפריע. אוקיי. מה אני עושה? טייק דאון! מאיפה יש לך פאקינג פליים טרוור? אתה פוקימון מסוג נורמלי! אני מת על הרנדומייזר הזה. משהו, פאק יו! מטל סאונד! פספסת! מטל סאונד! מה זה עשה? פוטוגצ'יט... אז הוריד לזה ספיד דפנד! אוקיי. פסייקו בוסט! כן! שלח אליו את זה! בום! לא מעטית. אוקיי. היידרו קאנון! מאיפה יש לך פאקינג מגה פאנץ'? יואו. אתה מת עכשיו. כן. חיסלנו את טוגצ'י! אני יודע שפוקימון זה בדרך כלל משחק משעמם עם הבחור שמצלם את זה, הקומנטייטר, כך קוראים לזה. הוא לא מדבר הרבה, אז אני מנסה להיות הכי הרבה אנרגטי שאני יכול. ועד עכשיו זה די מצליח. אוקיי, תרפי לי את הפוקימונים. אוקיי, בוא ניסה. אוקיי. הולך לנו טוב. אוי, כאן למלא שירות חדש. לא, אני רוצה שצ'יקוריטה תהיה כאן למעלה. היא צריכה אימון קטן. אתה, לא, אל תלמד אותי איך לתפוס פוקימונים. אוי, ווידל, באמת? כן, גם כן. אוי, וואו, זה כיף, תפסת ווידל. כן. אוקיי, רואות חדש. הפוקימון שלנו זה...